לנו יש את הסוכריות המגעילות במוקטן. ורשום בזה שזהירות מכיל ג'לטין בטעם מוזר ונפלא. סובב, אתה יודע. תראה, אתה מסובב. ברגע שלוחצים, איפה שנופל החץ, אתה בוחר. אתה פותח את זה פותחים, זה נפתח. אבל חכה, סובב. לא שם, אוקיי. זה נפתח. עכשיו, ברגע שמסובבים, נכון? אתה מסובב, יצא פה. זה עכשיו, אתה צריך למצוא להוציא שתי צהובים, לבחור אחד מהצהוב, אבל... חכה, אבל צריך 3 עכשיו. יש פה כמה צהובים, חכה שנייה, בוא נפזר אותם. בוא אוקיי, נמיין יש פה יותר אותם. מדי. לא, בוא נמיין אותם שנייה. אתה רואה? יש את אלה. אני אמיין את הצהובים. יופי. אני אמיין את זה. אבל יש פה 2 צהובים, לא? הם מתכוונים לכתום? יש צהוב ויש כתום. אז הם כאילו מתכוונים לא, לכתום. חכה שנייה להביא, תביא. הם מתכוונים לכתום כאילו עם הצהוב. יפה, אתה רואה? יש כאלה שהם בצבע הזה ויש כתומים שהם בצבע אוי, הזה. תריח לקופסה פי. יש איזה ריח נכון, יש את הדבר הזה שיש את השם שלו כמו סמים, משהו כזה. כן, בסמים. בסמים. כן. אז יש לו חתיכת ריח כזה. יאללה. טוב, עכשיו, ברגע שמסובבים, מי שמסובב ראשון בוחר אחד, ואז צריך להכניס את זה לפה. בחרתי הבקח. לא, אני לא לוקח. כל אחד שמסובב, מסובב לעצמו. יאללה, אני לקחתי. אתה לא, סובב לעצמך עכשיו. תסתכל, זהו, סובב. מה יצא לי? מה יצא? איזה צבע? לא, איזה צבע זה? אדום כזה. זה. יפה, זו שזה יצא לך בטעם סלק או בטעם תות. יאללה, תכניס, תלעס. אני אוהב סלק, אבל לא תות. תמשיך. את הסלק. זה טעם סלק? זה טעים. עכשיו תור להביא. וואי, עכשיו יש לי טעם של קקה. לא צריך להגיד את זה. יצא לך אתה להביא כתום. זה. חכה, אני אגיד לך באיזה טעם זה יכול להיות, ואז אתה תטעם. זה או בטעם אפרסק או בטעם התבלין קרי. לא, אסור לירוק את זה, חייב לילוס. תילעס. מגעיל? חכה, בוא נראה. או אפרסק או קרי. תילעס. אז זה קרי. זה התבלין. תאכל, אני אכלתי תילעס, לא, אני כבר אביא לך מים. תילעס, לא עוצרים. תורי. אתה רוצה לירוק את זה, תביא כוס. יוצא לו כמה. יאללה. רק לא גלידה או ביצה. כן, לא ביצה. לא לצעוק, זה בוא. מה שאני הכי מפחד. בוא. לא כזה חרב מרגיל. יאללה, תנו סובב. שנייה, אני חייב מים טרי. יאללה, בוא, נו, להביא. מה יצא לי הבא? אמן ביצה. לא. יופי. מה זה? קולה או קולה או פטריה. אני שונא פטריות, אני ואבא שלי שונאים פטריות. אני אוהב. זה פטריה של רגל? לא יודע. יאללה. אולי זה פטריה ממיינקראפט? קולה. זה אתה לוחץ ארוך ולא עוזב. סבבה. 3 4. עד שזה עוצר. מה יצא? יש כמעט הביצה. לא, בננה. או גבינה עוד פעם. או בננה או גבינה. יש בננה. ארוך. אחד צריך בלי לעזור. אתה יצא, מה זה היה? אמצע. לא, ירוק. או קיווי או מלח. כך. קח מהירוק. או קיו מלח. אני הכי המועד. או קיו מלח. יאללה. תכניס, נו. אתה יודע שזה מלח עם מגעיל. תכניס, תילעס. תילעס, תהיה גבר. עזוב, בסדר, תילעס, לאט, תן לו את הזמן שלו. מדוע? יצא לו את המלח ים. תילעס. יאללה, תעשו. חכה. באיזה טעם זה? מלח לא יודע. ים. מלח ים. לא, אל תוציא, אין מה לעשות, אסור. שים לו את זה. חברים, סכנת נפשות. כתוב על זה אזהרה. זה מלח. מה שיצא לך זה מלח. שנייה, אפשר לעשות לפי הצבעים, לא? תורמי עכשיו. תוכל. מה יצא לאבא? אמן ביצה. לא, בלי ביצה, בלי ביצה. אמן ביצה. בלי ביצה אני יקי. מה זה? או תות או סלק. וואי, לי יצא את הסלק.
אתם בולים את זה? סלק? כן, אנחנו בולים. סלק! לי יצא את התות! הלך לו חיים. וואי. זה מגעיל? תלעס, תהיה גבר. תן הריח. מבטיח לך משזרח שלך. תאכל, תהיה גבר. עוד שנייה ואוכל. יאללה. וואי. אני עומד להרגיש, שנייה. אני אביא אותך לעשה רגע. בוא לעשות. מה יצא לי? או קיווי או מלח ים. לא, לא צריך, זהו, להביא בוא. קיווי זה נראה לי טעים. בבקשה. לא מוציא. דום לחם. למצלמה, למצלמה. תילס. וואי, שדם שלך. די, הביא עליי. אני לא יודע להראות. אין גדול. תלחץ ארוך. סוכר טעימה. בננה או גבינה? לא, יצא לי משהו אחר. זה לא, זה בננה או גבינה. תלחץ, קח. בננה. עכשיו בננה. בוא. בננה. בוא לקח. בלעתי. עם זה. יאללה. מגעיל. את הגבינה זה טעים, אתה אוהב גבינה. יאללה, תילס. איזה מגעיל זה היה, סוכר יין. נו, תילס כפרה. אבל צריך למגעיל. לא תמיד יוצאת למגעיל. בננה? לא, גבינה. גבינה? גבינה מקולקלת? לא להוציא. לא להוציא. אני נפלתי על הראש. תלך, תראה לא, אבא זה גבינה ברקובה. עד הסוף. תורך אבא. תעשה. די, מה, אתה רק נותן לי וללוי תורך? איך? אכן אבי אבא. תראה, לוי לא גר. אמן ביצה. יצא לך. לא. למה? שנייה אחת. למה אתה נוגע בסרטון? כי יש לך 5%. נו, אז מה? אני צריך להעלות את הביור. אוי, מה יצא? גלידה או ביצה. אבא, אמן תאכל את הביצה. לא, אבל למה אני איתן את הדברים הגרועים? אני אקי. למה אתה בחרת לי? בוא נלך ליד האסלה, נו. לך ליד האסלה. לא. לך ליד זה יהיה טעים, זה יהיה גלידה. הגלידה זה הכי טעים. הם שמו את הכי טעים ליד הנורא. למה אני צריך את זה? למה אני צריך את הדברים האלה? אני בן אדם מבוגר. הרגתי אותו. אם זה ביצה אני אקי. תגיד. בוא לאסלה. לא. זה גלידה, קצת אמונה. ביצה. גלידה. איזה בן... יאללה. בוא לבי. דלי. עכשיו יצא לך את הכי טעים, בוא. יצא לי את הטוטו סלק. בוא לבי. עוד פעם? בוא, בטוח יוצא לך משהו טעים. בוא. לא. אם אני בולע גם אתה, למה? אל תוציא. איזה נוכלים אתם. אני בלעתי. יאללה, בוא לבי תורך. טוב, יאללה, אז בוא נמשיך אחרי זה. לא, אני עם אבא. אחרון, יאללה, קח. לא, תורך אבא. לא, תורך. אני עכשיו עשיתי. תראה, זה אבא טוב, אני מביא לך סוכריות, קח. אני עכשיו עשיתי. קח, נו, אני מביא לך סוכריות. אני אבא טוב. אני עכשיו תראה, אני עשיתי. דואג לך לסוכריות. מה, אתה גם אבא שלך מביא לך סבבה. סוכריות וגם אתה לא אני רוצה? גבר. יאללה, אז אני אלחץ. שנייה לחצתי. יצא לי. את הפרסקו קרי. אין בנדינו, סופה לקנטינה. זה היה חריף ברב. הנה, אתם לא מרחפים עליי, אתם לא מרחפים. אנחנו בטח שאנחנו מרחמים. בוא, לוי. לא ריחפתם תוכה. עליי אפילו פעם ביצה. אחת. לא. ביצה. בלי ביצה. יש. זה המלח קיווי ים, או אבל מלח אתה יודע ים. כמה מגעיל זה המלח? האחרון. זה הקיווי. איך. נכון? תגידו את זה. זה כאילו לאכול את ים המלח. זה לא מלוח, זה מגעיל. אמרתי לכם. וואו. יאללה, תורי. לא, זהו. לא תורי. זהו. תשאיר לך לאחר כך. יצא לי כל הפטריה, אין על הבוק. כל הפטריה, הלוואי צריך פטריה. אתה לא מוציא. לא, חכה, הוא ילס. זה פטריה. תילס. הוא לא הוציא, אסור לו, הוא לא מוציא, הוא גבר.
עד הסוף, עד הסוף. עד הסוף. אנחנו כמו מתקים. כמה? מה יצא? אפרסק או קרי? אני יצא קרי. אתה יודע כמה מגיע זה הקרי? תאכלו את כל זה. לא, זהו, זה האחרון. עכשיו אני לוקח את האחרון. די. אבל אין אפרסק ואין קרי. אני לוקח את זה, מה שיהיה. אבל אין אפרסק ולא קרי. הנה. זה אפרסק או קרי. אין לזה ריח אפילו, זה הכי מטעה. נפלתי על פטריה. יש. גם זה אפרסק. ריח. לא, אין ריח. זהו, אני לא לא, יכול. לא. לא, כן, אני לא יכול עוד. תגיד תודה, אצלו יתקים יוקם מלך ים. אין את זה, אני צריך לעשות אותה. הנה צלתה. תבקשי שתצא לי לפחות את זה. אז קח, תיתם. קח. תהיה גבר. זה תות. לא, הוא רוצה את זה, הוא רוצה את הגלידה. תיתם, אם לא תוציא. אבל זה לא, סלק. אבל אני לא... תריחו את הריח של הפה שלי. ריח של ג'ורה. אני אתם בשבילך את הסוכריה, ואם זה טעים אני אביא לך אותה. רק לי נראה... ביצה. אתה יודע מה? איזה גבר. וואי, זה מגניב. אומייגוד. וואי, איך. גלידה, אדוני. וואי, זה מגניב. תיתן עוד אחד, תראה אם זה תביא לי אחר. טעים? לא, תודה, לא יכול. יאללה, לי גלידה. אבל עוד אחד. אין לי כבר טעם בפה, זה גלידה. כך. לא. לא, מילה זה גלידה, לא, אל תבלבלו, זה מבטיח. אבא מבטיח ואבא לא משקר, זה גלידה. אוי, לפחות הגלידה העבירה לי את הטעם המסריח. לא, אני לא משחק עוד, זהו, אני רק שנייה מפיל, להביא בעיניי. אכלת אותה? לא. כך, אני אומר לך, זה גלידה, אני מבטיח לך. אני לא רוצה. נשבע שזה טעים. שנייה, מה זה החום? לוי, אני מבטיח שזה טעים. אבא מבטיח שזה טעים. כך, ואתה תראה שאתה תאהב אותה. תסמוך עליו, עד עכשיו אכלת לא טעים, זה ממש טעים. אבל תריחו את הריח שלי. תראה, זה יעביר לך, זה ממש מבטיח. טעים. זה טעים. ממש טעים, אני מבטיח. תראה שאתה לא עושה את זה ואתה תאהב. מה? הוא לא אוהב את הגלידה. לא, יש זה לו מה אפטר להגיד. סטייל. יאללה, לא משנה, זהו. יש לי ריח ממש כך, טוב. תשמור. וזה נגיד. חברים, אבא שלי מת. עד עכשיו יש לי... אני עוד שנייה מקיא, אני אכלתי את כל הגרועים. הם סתם מעפנים, אנחנו טעמנו ביצים. איזה מגעיל. אני טעמתי חרא! טוב חברים, וואי, זה לא טעים בכלל. אנחנו מסיימים את זה בהכאה בשירותים.